שאף פעם לא נשבר, ופתאום אבא בוכה. ואני פתאום מבינה מה עבר עליו, זאת אומרת, אף פעם הוא לא דיבר, ניסיתי לתאר מה עבר עליו, זאת אומרת, שואה, זאת אומרת, זה לא משהו קל, אבל פתאום הכל נהיה אישי, ופתאום הבנתי וראיתי דברים, וזה קצת זעזע אותי, ומפליא אותי איך הבן אדם הזה עוד חזק. ואני לא חושבת עכשיו שאפשר לכעוס עליו בכלל, זאת אומרת, בקטע שלו זה רק להבין אותו ולרחם עליו, זה הכל. אני לא מקבל את זה בשום פנים ואופן. באופן מוחלט אני לא מרחם. בשבילי הוא לא נשבר פה בפעם הראשונה. בשבילי, אני עכשיו מנסה, בכל האהבה שיש לי אליו, לעזור לו להוציא את מה שיש לו בפנים, שהוא לא הוציא כל השנים. הקושי זה... הוא גם שלי. נכון. אני למשל לא יכול לבכות איתו. מה שאת כן יכולה לעשות. למשל, אני צריך שהוא ילך כדי לבכות את מה שהצטבר אצלי לבד. מה שאת יכולה עכשיו מולי לעשות, ואני לא יכול לעשות מולך. היה לך נורא פשוט לבוא לאבא, להציע לו את הענף וללכת דו-קרב. ושניכם נראיתם כל כך מאושרים, היה כל כך כיף להסתכל עליכם, כל כך נהניתי. זה היה, אני חושבת, נורא פשוט לעשות, פשוט קמת, הלכת, לקחת ענף, והתחיל כל העניין. עכשיו תביני, אבל לא, הפחד שלי... שכמו שאבא, להבדיל מיליוני הבדלות, קשה לבוא לראות אחרי 50 שנה את הסיפור של הבית שלו, לי כל פעם קשה לבוא לראות את הבית שבו אני גדלתי. קשה לי. תמיד כשאתה מתקשר ואתה אומר, אני בא בימי שבת. בבית פתאום יש כזו שמחה, וואי, הוא בא, איזה כיף, איזה כיף, אתה לא יכול לתאר לעצמך מה אתה עושה. אבל אני רגע, רק שנייה, לא. ואז אתה מגיע, ואתה כולך ככה, כן? בדיוק כזה. עכשיו, כשאתה כזה, אנחנו מיד כאלה גם ככה. למה? כי הלחץ שלך מכניס אותנו ללחץ. למה אתם לא מספיק חזקים בשביל להגיד פאקים? זה הלחץ שלו. כי אנחנו מפחדים שאם נגיד את זה, אתה לא תבוא יותר בכלל. אבל לא ניסיתם. לא רוצה בכלל לעשות את זה. למה? למה? כמו שאתם עושים את זה עכשיו, את מבינה? לא, עכשיו... אתם לא ניסית את זה ככה. אני רואה את זה, אתם רואים את זה, וכולנו עושים, כי אנחנו לא רואים את זה. וזה מה שמשגע אותי. Something here. שאני יכול לדבר איתו פולנית? תראי. שאתה איך לא בא לך פולנית? לא בא לי. איך היה לא בא לך פולנית? הוא פשוט משתק אותי. אתה מפחד ממנו? לפחד לא, ההפך. אני גאה שאני עומד על ידו ואני יכול לראות לו בפרצוף. You patrol? Yeah. Przyjechałem z zabezpieczeniem. Tutaj będzie uroczystość. Odsłonięcie pomnika żołnierzy żydowskich. I see. Okay, poszli. Oh, thank you. Mchecha to lorita kwafot kolpama, nie orysla tajad. Thank you very much. You're very strong. Dziękuję. Dziękuję bardzo, a? A jeszcze się, myślę, będziemy widzieć. Dzisiaj... A, Baerew. Tak. I wieczorem. Przy pomniku. Yeah. I'll be there. Tak. I'll be there with my camera, with my father. This is my father. אני אכריח אותו להוריד את הכפפות ולשים את הכפפות כל שנייה. איך? The Polish army, you march. Tak. How do you march? You and me?
you and me show me the special kind of the Polish army. How do you walk? You and me walk. Show me how do you walk the Polish army. The Polski army. Jak się maszeruje w Polskiej Armii? Polski Armii, jest, tak. Razem będzie maszerowanie. Tak, tak. Tak, tak. No mat. Tak. No mat. Ładnie tutaj, muszka. No, elegancko. Yes, elegancko. I wymagry. Tak. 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 Aha. Israeli Army, we are from Israel. Aha. Israeli Army, we don't like this. And like this, the Israeli army, we... Come on, I'll show you. The Israeli army, we... Yes, so with me now, Israeli army, okay? Yes. Now for Polski army. No, wyprostowane, tak. Thank you very much. Bye. Dużo zdrowia. Dużo zdrowia, dziękuję bardzo. אתה יודע, המגפיים, האוניפורם, זה הרי יצר אצלי את הסיטואציה של העבר. והעבר... 50 שנה עברו לי בשנייה הזאת. אני זוכר סבתא שלי לקחה אותי פעם אחת לשוק. הלכנו לשוק. אני נזכר בזה כאילו זה היה היום. תמיד שאנשים כאילו זה היה היום, לא מאמין להם. אתם רואים אותי עכשיו הולך היום, עכשיו, עם סבתא שלי, עכשיו הולך בשוק, הולך עם סבתא שלי לשוק, זה לא הגיוני בכלל. ערב חג היום, אוכלים דגים. אכלתם דגים היום? נכון שלא? לי יש טראומה מהעניין הזה של הדגים. אצלנו בבית עשו אמבטיה בשביל דגים, לא בשביל בני אדם. המקלחות היו בשביל בני האדם. זה הסתיים באסון. אבל הדגים? אתה ביום שישי הייתי בפאניק, הייתי פותח, רואה את הקרפיות. פטרוזילה בעין, גזר בפה, שלא ידבר, שלא יסתכל עליך. מנה שנייה. סושי! פולני, רגל קרושה. אתה פותח את הפה, זה מתחלק לבד. אחרי זה מרק צח עם שנורקל, הוציא את היטריות. סבתא שלי תמיד הייתה אומרת, תגמור בצלחת. עד היום, לפני שאני גומר, אני אומר לבחור, חכי שנייה, תביא את צלחת. Dziękuję bardzo. Zajmij się na czerwą, proszę. Radę, thank you. Tak, masz na wypolanie, że ja wyszli lechol, ja wyszli. Zajmij się na czerwą. Ochel polani, o lo ochel polani. וזה אוכל פולני מובן. אתה יכול להישבע לי, אתה יכול להישבע לי שזה הדג האחרון שאתה אוכל בחיים שלך, אני הייתי בשחרון, מתחיל לאכול קובה. זה יהיה הדג האחרון במחיי פה. Excellent. Smakuje? Smakuje. A barsz, czy pan próbował? Barsz? Tak. Barsz, to jest barsz. Aha, ale pan jeszcze ma. Jest, u judy ניצול שואה, זה אוכל הרבה. הוא לוקח שתי מנות במכה. לא צריך לאכול עם לחם, יש לך הרבה. זה לחם אוכלים, אחרת זה לא פולני. מה אתה מבין בזה? זה הולך יחד עם זה. רק מה, אין חלר. חלר? חלר? גם בתיאבון, חלר. ידיים רחצתם? אוכל ותראה. זה גועל נפש. זה טוב. שווה, ניתם את הדבר הזה. בקש שאמא תשמע אותך אומר את זה טוב.
טוב. אתם יודעים, הם לקחו חמיצה, ובתוך החמיצה שמו את הלטקס הזה. והם קוראים לזה קרפלון, הם קוראים לזה באיזה שם איטלקי. אתה מבין? קרפלון. לא קרפלון, הם קוראים לזה משהו איטלקי. אתה יודע מה? אני אתחשבן לך עכשיו בגדול. אני זוכר, אני ביום שישי, בארוחת ערב, אתם הייתם עושים מרק צח, עם מטריות, ועם שנורקל הייתם עושים מטריות. ואני, עד שלא הייתי גומר את המרק, אתה לא היית נותן לי מנה שנייה חרא שכמוך. אתה היית מכריח אותי לאכול. לא כשהוא מג'יוך, ואני הייתי יושב ככה, אני לא שכח את זה בחיים שלי במבעה, הייתי יושב ככה, לא רצית אף פעם לאכול. נכון, ואני אגיד שהוא, זה עושה טוב. את הילד הזה ניתן להציל לפני שהוא יאכל את הדברים האיומים על שני אכלתי וגדלתי עליו. רק בתיאטרון אתה רואה את הטיפורות האלה, את הבתים האלה של שעושים עיירה יהודית או שעושים סרט, ופה זה זאת המציאות. האדומות האלה, אתה מסתכל על, על העץ, וזה פשוט הגלות בהתגלמותה, שאותה למדנו בסיפורים, נגיד, אתה מסתכל על זה, אתה חי את י' למד פרץ, שלום עליכם. שלום עליכם, מוטט ביאליק, מאותם הכפרים, עלובי החיים. אתה מבין, לעזוב רגע אחד, תעזוב שנייה אחת עלובי החיים, מה שקרה הוא שהם נשארו מהבחינה החיצונית אותו דבר, ואתם נשארתם אותו דבר מהבחינה הפנימית. בעצם לא התנתקתם, אתה לא התנתקת מהמקומות האלה. אני מאוד מקווה שעכשיו אחרי הביקור פשוט תתנתק מזה, כי תראה, זה לא מוביל לשום מקום, זה פשוט לא מוביל לשום מקום, זה תקוע. Antisemitism in Krakow? Antisemitism? Antisemitism. Yeah, yeah. Not skull. Me kocham, it's Me kocham? Lista Schindlerer. Spielberg. Spielberg. He is now making... A statist. Very good, huh? Very good. Very good. He's doing a movie. Where you did in Birkenau? Where did you shoot? Birkenau. Yes, Oświęcim. Birkenau. Yes. You was there. Opaska. You were a soldier, a German soldier? He was a statist? He was a Davis man. Jewish man. Did you like to be a Jewish in the film? Tak. Okay. Okay. Thank you. All the best. לפני כמה חודשים נודע ששפילברג הולך לעשות סרט שנקרא, נדמה לי, מכתבי שינדלר. איך זה? רשימת. לא יודע אם אתם יודעים מי היה האיש הזה, אבל שפילברג אתם יודעים מי. בקיצור, זה סיפור על השואה,
והסרט היה מצולם בפולניה, ליד אושוויץ, וכמובן שכל השחקנים הישראלים היו באודישנים, ואני בתוכם, זה אודישן נורא נורא מצחיק. לא שצחקנו בו, אבל הוא היה מצחיק, אתה... סליחה שנייה, אני אחזיר לך את זה. אתה יושב על כיסא, כמובן אתה מחכה בתור באיזה משרד של משרד הפקות, מה המספר שלך, מה המספר שלך, מתי אתה, ואז כל אחד בא, גם בתוך זה אנשים באים עם תירוצים, שמע, אני חייב ללכת מוקדם בגלל שיש לי בערב הצגה. לא, שמע, אני בדיוק באמצע חזרות, אנשים לא יכולים, יש לך מספר, לך לפי המספר, לא. מה שעם מספרים כנראה יש לנו בעם הזה, שלא יכול לקבל את העניין של המספרים. לא משנה, הגיע תורי, נכנסתי. ואז מבעוד מועד מכינים שלט עם השם שלך, וכמובן זה באנגלית, כי הבן אדם לא קורא עברית. אז כותבים לך וי לוז'ני, שם וול, ואתה מחזיק את זה ככה, ואתה מחייך למצלמה, ועכשיו אומר לך, תסתכל שמאלה, תסתכל ימינה, תסתכל ישר, תגיד את השם שלך, היי, היי מיסטר שפילברג, אפילו לא יודע אם תגיד מיסטר שפילברג, התחנפתי לעוזר של העוזר של העוזר של העוזר שלו, שהגיע, אמרתי לו, היי, I'm a stand-up comedian, and I'm an actor too, in the national theater in Israel. I did just now the role of a few good men. I hope you've seen it, Mr. Spielberg. לא היה לי אומץ להגיד את זה. ואז אמרתי לו, listen, the story that I heard that you're going to do is... ולא דיברתי למצלמה, כי לא היה לי אומץ לדבר למצלמה, אלא דיברתי לעוזר שלו, שהיה שאמרתי לו, you know, my father was in the Holocaust, and he was a refugee, so I have a very important interest to be in the movie. כי אנו מכרתי את אבא שלי ואותי בשביל להיות בסרט של אדון שפילברג. ולא התקבלתי. ונורא נעלבתי, כי אמרתי, קוסמק, איך הוא לא רואה שאני מהשואה? יותר ממני, אני לא צריך לשחק את זה. רק תן לי טקסט ואני אומר את זה ואני זה, אני אגיע, אתה תדע, יהיה לך אותנטי מישהו מהשואה. והנה, קרה מה שקרה. לא התקבלתי, ונסעתי ביוזמתי לפולניה, יחד עם אבי. הוא ראה איזה פלא, הפלא ופלא, אני באותו מלון של אדון שפילברג. ואת מי אנחנו רואים במלון? נו, תשאלו, את מי אנחנו רואים במלון? בן קינגסלי, אני נורא אוהב, יש כאלה ישראלים שאומר, בואי הנה, הייתי בלונדון שבוע, ראיתי את לסלי הרשש בס בהצגה המפלוצת של פט שמונה במים, מה לא ראית? ואני אומר, בטח, אני שקרן, מצלצל הטלפון בבוקר, הערתי אותך, אני אומר, לא, השנייה התעוררתי, איזה מזל שצלצלת. כאילו, עשית לי טובה שהערת אותי. ואין לי אומץ להגיד, כן, הערת אותי בן זונה, תצא לה יותר מאוחר. ואחר כך גם להגיד, אני לא זוכר שצלצלת אליי. אני אמרתי לך, בן זונה? זה היה מתוך שינה. ואתה יודע שזה לא היה מתוך שינה. ואין לנו אומץ, אין לי אומץ, אני לא ממש פתוח, אני משקר בדיוק כמוכם. רק אני מתהדר בזה שאני מנסה לא לשקר. בקיצור, הייתה חגיגה גדולה סביב בן קינגסלי, שהבן זונה הוא בן 50 וכמה, ויש לו... ילדה בת 23, יפהפייה, ואני אומר לעצמי, הרי זה לא הגיוני, זה לא הגיוני! אז מה אם הוא כוכב? אז הוא צריך לצאת עם ילדה כל כך צעירה? שזה עם מישהו בגילו! איתי למשל. הוא לא זרק עליי, רצית להגיד לו, I'm an actor from Israel, I'm very good. I can do a lot of things, you know? You have no idea who you miss to talk with. It's your missing. התרגשות ודבקות לב, כי זה בעצם המקום
מרכז לבידוד והשמעה. זה השער למוות. אלה הם הברקים, הצריפים שדוד נחמיה סיפר לי עליהם. אני מרגיש כאילו שאני הולך עכשיו ללוויה של אבא. פשוט הולך לדרכו האחרונה, ללוות אותו, הקבר. איפה הקבר בדיוק, אני לא יודע. אבל אני יודע שזה המקום. זה המקום שהוא נשאר. יכול להיות, אם אני זוכר טוב, הדוד סיפר לי שהוא היה בברק 8. בלוק 8, בלוק 8, נדמה לי. כאן זה בתים. זה טוב, אלה נקראים בלוקים, עד כמה שאני... 6. אני חושב שזה 8, זה הבר. זה... מתקן האחרון שלו. שתי כניסות. זה גם פה כניסה. יש לו סגור. לא, זה פתוח. יש שם מצד השני עוד כניסה. כן, בוא נראה. אם זה סגור. Słuchajcie, tu się nie zwiedza tego bloku. מהסוף גם יש כניסה, תסתכל. לא, דוד נחמיה, האח של אבא, הוא סיפר לי שבכל יום בבוקר היו מוצאים את הנשים לפני הבלוק, עושים מפקד, ולאחר המפקד מי שהולך לעבודה ומי שהולך לקרמטריום. ולפני כל ברק כזה, לפני כל בלוק כזה, באחד מהימים הוציאו את אבא ושלחו אותו לקרמטוריום.
בריכת שחייה זה נראה. נראה כמו מקפצה. מקפצה. זה הציניות הזדונית של העם הצורר הזה, הגרמני, שעשה דברים כאלה, ומצד שני שמו לך פה גדר מחושמלת, שאתה הולך שניים וחצי מטר, אתה מתחשמל. מה בא לי? בא לי לצעוק! למה הם רצחו את אבא שלי? למה? מה הוא עשה להם? עם צורר! משחית שירון! מה הוא היה אשם? מה הוא עשה? למה השואה של עולם? רציתי אותו חי! חי רציתי אותו! מה הוא היה השם לאלוהים, אלוהים? בוא, אבא שמולית, בוא. לא יכול להיות פה. לא יכול להיות פה. זה שאבא שלי לא יכול לבוא לפה. זה שהוא לא יכול לבוא לפה. זה שהוא לא יכול... איך לא יכול לעבור את זה? לא יודע, לקחתי. פתאום אני מוצא את עצמי. לא יודע אפילו למה. לוקח אבנים. לוקח אבנים בכיסים. אתה יודע, אולי זה כאילו... איזה פרימיטיבי. לא יודע, לקחתי פה... לקחתי פה דשא. לשתול. לקחתי אזור מהקיר. של בלוק 8, כאילו. סתם, אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון. כאילו, 8 זה מספר המזל שלי. 8, מה פתאום 8? מה פתאום אבא אומר 8? לא יודע, אולי אני אזרוק את זה בדרך, ואני... לא יודע, לא יודע מה לעשות. כל הזמן אני מרגיש שמשהו חסר, שמשהו לא שלם. כאילו, איזה משמעות אמיתית יש למקום הזה.
מה זה לבוא חד פעמי, כאילו, לאיזה קבר המוני ו... ולהתפרץ, ואחר כך מה? לא יודע, מסתובבים פה כמו הלומים. מישהי ביקשה שאני אביא גרגיר, אז חשבתי שחפרתי באדמה, שמה שיש לי בצפורניים, כאילו זה מה שאני אביא. לא יודע, כל מיני מחשבות כאלה שהן לא... אתה לא מבין. אתה רוצה לעמוד באיזה... לעמוד בדקה דומיה. לנצח. לנצח. אני לא שומע כלום, אני לא רואה כלום, אני רק רואה את אבא שלי ואני רואה מה זה עושה לו. ואני כאילו מחובר באופן ישיר אליו, ואני לא יודע מה לעשות. אני לא יודע איך לעזור לו. איך לעזור לעצמי. אני לא יודע. חשבתי שאני לא אפגיע, אני כתבתי ביומן ש... שאני מקווה שהוא לא יישווה. אבל לא חשבתי עליי. כאילו, שתהיה איזושהי אפשרות שאני אשבר. אז אני אומר, אולי בכלל זה לא אני בוכה, זה השחקן שמי בוכה. שאני כאילו, למי יש פה עוד דף אדום? לאף אחד אין פה עוד דף אדום. כאילו מה אני הייתי עושה, אני הייתי פה, הייתי רץ לגדר הזאת ומתחשמל בתור ילדה. זה היה הרעש שדמיינתי תמיד, זה רעש בלי שהייתי פה, תמיד דמיינתי רעש של אבנים, של מגפיים על אבנים, תמיד דמיינתי ככה, איזה מה שדמיינתי ככה צעדים כאלה, הייתי שומע בלילות בלי שבכלל הייתי פה. הייתי שומע את... תמיד אנשים הולכים על זה. אני בתור ילד שמעתי את זה כל החיים שלי. צעדים כאלה, ככה. אולי בגלל שהייתי גרמני. אולי בגלל שהייתי יהודי. בתור ילד, הייתי הולך על פסי רכבת, שעות, הולך, זה תמיד משך אותי. בטח הייתי יוצא פחדן, לא הייתי בורח מכאן, לא הייתי מתקומם, לא הייתי עושה שום דבר. שום דבר לא הייתי עושה בטח. שום דבר. חיים יפים. חיים יפים. שווה לחיות אותם. שווה לחיות אותם.
8-2-4-4-1 זה המספר שהוא קיבל על היד. זה המספר הזהוי. הלכתי לארכיון, פגשתי מישהו, והתחלנו לדבר. בתוך כדי דיבורים הוא אומר, אני ישבתי 3 שעות וחיפשתי כל מיני מסמכים. שמענו את זה, אמר, איפה הארכיון? אז קפצנו לשם והתחלנו לחפש. נתתי את השם והוציאו. והוציאו? עכשיו הוציאו לנו את נחמיה ואחר כך ביקשנו את שמואל. זה שווה מפז. נהדר, נהדר. אתה צריך להיות מאושר. כן, ודאי, ודאי. טוב, אני... אתה יודע, אבא, אני אגיד קדיש. אני אגיד קדיש? לא, אני לא צריך מיד. אני לא צריך מיד. אתה איתי וזה מספיק לי. בוא, אני אגש. יתגדל ויתקדש מרבה, ועל מה דברך אבותי, והמליך מלכותי, ויצמח פוקרני בחיי חון ויום מכון, בחיי חול, בכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יש למה רבה, מברך לעולם על מי על מיה, יתברך וישתברך ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלה לשמי קודשה בריחו, לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמרם תעלמה ואמרו אמן. יש למה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יהיה זוכך צרור וצחור החיים לולמיד. אני אגיד, אל מלא רחמים שוכן במרומים, אמצי מנוחה הנכונה תחת כלפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע, בזרעים בתשבט אבי בורי, שמואל בן חיים שלח לו לבוא, בבור. בעד הזכרת נשמתו בגן עדן תהא מנוחתך, לכן בעל הרחמים יסתרו בסתר כנפיו לעולמים ויצחור בצרור החיים את נשמתך. אדוני הוא נחלתו וינוח בשלום על משכבו ונאמר אמן. שאני לא דיברתי אליך ואל המשפחה ולא שיתפתי אתכם, אני בעצם יצרתי לעצמי כל מיני מועקות ומחסומים וקיר אטום בצורה מאוד חריפה. אבל היום אני מבין את השתיקה הזאת, דבר שלא הבנתי אותה. יפה. שלא רציתי לקבל אותה, שלא רציתי להבין אותה, אבל היום אני יכול להגיד בפה מלא שאני מבין את זה. אי אפשר היה לנהוג אחרת, אני רואה. כמה שנים ניסיתי לברוח ממך, אני לא יכול לברוח ממך, אני בדיוק כמוך. אז הרבה שנים קיללתי את זה, היום לא רק שאני לא מקלל את זה, אני אוהב את זה, אני אהיה כמוך כי למדתי ממך את הדברים האלה. אז אם הרבה פעמים שתקתי, אם הרבה פעמים הייתי כאילו אנטי וסגור וזה, זה רק בגלל שהעתקתי אותך, וככל שניסיתי לא להעתיק אותך, מצאתי את עצמי כלוא בתוך הדברים האלה. אז היום אני פשוט מקבל אותך כמו שאתה, ובתקווה שאתה תקבל אותי כמו שאני, ורק באמת תוכל להתגאות בי, כי אתה פשוט אדם נפלא.
מקסים, וזה נשמע קלישאות מזויפות, אבל פשוט אין לי... אתה אומר, זהו. ילדים, מה מלא? אנחנו נקום ונלך, כי אני גיליתי שני ילדים כאן, על ידי ילדים נהדרים וחמודים. אתה מאמין שנלך into the sunset של פולניה? חזרתי כמו חדש, ועכשיו אני כמו מיסיונר מנסה להטיב, להגיד, היי חבר'ה, יש אור גדול בקצה המנהרה, תיפגשו עם ההורים שלכם, תיסע לאמא שלך, תבוא, תגיד לה, אמא, יש לי בדיש, ז'תם, I love you, שפרשניס נשמלצלות. אין לי מושג הרבה פולנית, אני אוהב אותך, כנראה אין מילה כזאת. אז זהו, בואו נלך לים, כמו אצל פליני. טן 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 טררן טרן טן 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 טרן טן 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 טררן טרן טן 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 טרררררן טרן לרה מפליגים! אני אשאיר לאבא שלי שיר. אבא לבוא ללונה פארק. נרכב על הסוס הלבן, אבא לבוא ללונה. הסוס הלבן אבא ובוא ללונה פארק נרכב על הסוס הלבן